טוב, בואו נראה איך נראה תהליך ה-DevSecOps של גיטלאב. אנחנו נראה תהליך קלאסי שניתן תמיד גם לשנות, לשכלל ולשלב עם כלים אחרים. דרך הפלואו גם נראה כמה best practices. אז הגרף נראה בהתחלה די מורכב במבט ראשון, אבל הוא די פשוט להבנה, אני אסביר הכל. אז בצד שמאל אפשר לראות שכל עבודה מתחילה באישו כחלק מהתכנון. אישו זה פיצ'ר חדש או תיקון באג, וניתן לשתף את האישו בין כמה מפתחים, בין אנשי המוצר, אולי גם עם לקוחות וכדומה, כל מי שקשור. את האישו ניתן להגיד למיילסטונס, ומיילסטון כשמו כן הוא מציין אבן דרך, זה יכול להיות שחרור גרסה, ריליס או ספרינט, או כל דבר בעל משמעות לפיתוח שלכם. המיילסטון לרוב יאגד אישוז ומרג' ריקווסט שקשורים אליהם, ואני עוד מעט אסביר מה זה. עכשיו מעליו, וזה אופציונלי, יש ישות בשם אפיק, שמאגדת כמה פיצ'רים ויכולה גם לאגד מיילסטונס. אפיק זה ישות גדולה יותר שמכילה כמה אישוז והיא מקובלת בפיתוח אג'ילי. וכשמפרקים אותה למשימות, אז כל משימה תהיה אישו. עכשיו אנחנו פה, וכאשר עושים assign issue, בעצם משייכים את המשימה לפתח מסוים. ואז נוצר לנו merge request בגיטלאב, ואוטומטית נוצר יחד איתו גם feature branch, שזה קו הפיתוח הפנימי הזה שאנחנו רואים, ושם המפתח יעבוד על הקוד שלו. שם הוא גם יעשה commit, וגם ישתף אחרים על ידי שליחה לשרת כפעולת push מדי פעם. ואז למעשה נניח כשמריצים push, אז יתחיל לרוץ pipeline. שיכול למעשה להריץ כל מה שאנחנו רוצים, build, בדיקות אוטומטיות, בדיקות על הקוד, בדיקות security על הקוד, בדיקות static analysis, בדיקות license, בעצם בדיקות UI, כל דבר שנרצה שירוץ. ועכשיו אנחנו רואים פה למשל בדוגמה שחלק מהדברים עברו בהצלחה כי הם ירוקים, ויש משהו מסוים שהוא נכשל, אדום, ובהמשך גם עוד מעט נראה את זה גם מזווית אחרת, מפורטת יותר. עכשיו באזור הזה אנחנו עושים review לראות את התוצאות בהתאם לפוליסיז שיש לנו בארגון. זה גם דרך לשתף פעולה בין העובדים וכל בעלי העניין וגם לתעד את העניין. עכשיו ה-review app זה מה שאנחנו רואים עכשיו, זה משהו אופציונלי אבל משהו שימושי מאוד שיכול לבדוק את הפיצ'ר הזה גם בצורה מבודדת ומעמיקה יותר וגם אפליקטיבית, כלומר להריץ את זה בצד בצורה שלא מפריעה לאחרים. אפשר להטמיע את זה בקוברנטיז או להפיץ את זה, לעשות deploy לכל מקום אחר. וככה אפשר לראות בעצם את האפליקציה שלנו בשלמותה, כולל ה-UI, כדי לבדוק כל מיני אספקטים אפליקטיביים, ואפשר בעצם לתת את הסביבה המבודדת הזאת למשתמשים, לאנשי פרודקט וכדומה. עכשיו, אחרי שיש לנו את כל האישורים וכל הבדיקות עברו, אנחנו ממזגים את הפיצ'ר לברנץ' העיקרי, משחררים ועושים